קיבלתי השראה מהמון סיפורים, מהמון סרטים שראיתי בטלוויזיה. פשוט הושפעתי וזה נגע לליבי, והחלטתי לעשות עם זה משהו, לזכור בדרך שלי את הסיפורים הקשים. עמדנו מול הדלת, היחידה של הקרון. אף אחד לא הבחין בנו. חשבנו לקפוץ. אולי תחשבו שזה לא נורמלי, אבל הרגשתי גדולה יותר מ6 שנותיי. ככה איכשהו דרך פז הגשמתי את החלום שלי בעצם, בזורק ההתחלה.